תהליך מיגרציה שלנו מביט-בקט לגיט תהליך שהתחלנו לפני uh, כמה חודשים ובעצם גם סיימנו. סיבה נוספת שכמו שכבר ראיתם, גיטלאב לאב uh, באמת uh, גדלים בצורה מאוד מאוד מרשימה. Uh, יש להם יוזר uh, בייס מאוד מאוד מרשים, כל uh, שנה בעצם uh, עוד ועוד אנשים תורמים להם. הם, uh, ובעצם uh, פה אני אגיע לשלב שאני מספר לכם טיפה על ה-migration שלנו. מגיע בסופו של דבר לסרוויס קונסולי, שבשימוש מאוד מסיבי אצלנו. מאחורי זה, מאחורי זה עומד בעצם שתי אינסטנסים של גיטלאב, ואני רוצה להתמקד בכמה דברים שאולי יביאו לכם קצת ערך מוסף, דברים שחווינו על בשרנו ככה מהמעבר מה, מה הזה.